שוב אנחנו נפגשים במקום הקדוש הזה, כאן בבית כנסת בעדת היזדים, של עדת היזדים, תפארת ירושלים בשכונת הבוחרים, ואנחנו כבר מתקרבים בצעדי ענק לראש השנה, וראש השנה זה בדיוק עוד שלושה שבועות יוצא, נכון? ככה יוצא בדיוק, והרבה מחסידות ברסלב וגם אלה שהם לא מחסידות ברסלב, נוסעים לאומן, והיום אנחנו הולכים לדבר על הסוגיה הזאת, על אומן ראש השנה, האם ראוי לטוס או לא ראוי לטוס, האם יש דעת תורה, לא מבחינת אלה שהם חסידים של ברסלב, כי מנסתם הם דעתם כן לטוס, אבל למרות שגם שם אני שמעתי כל מיני הסתייגויות, תלוי למי הם מייעצים לטוס, כל הסוגיה הזאת של ברסלב, של קברות צדיקים ועוד בראש השנה, היום אנחנו הולכים לדון בה, ונשתדל בעזרת השם, השם יסייע אותנו שלא תצא שום תקלה תחת ידינו. אז רבותיי, קודם כל אנחנו חייבים להודות על האמת שאין דבר נשגב וגדול כמו תלמוד תורה, זה ידוע, אבל הרבה פעמים אנחנו צריכים סיועים ועזרות מבחוץ כדי לסייע אותנו להידבק בהקדוש ברוך הוא. וחז"ל לימדו אותנו כל מיני סיועים ועזרות מבחוץ, סיוע מבחוץ כדי לעזור לי ללמוד תורה, כדי לעזור לי לעבוד את השם, לעזור לי להידבק בבורא ברוך הוא. אחד הדברים הנפלאים ביותר זה השתתחות על קברות צדיקים. זה בוודאי וזה פשוט. יש לזה קודם כל גמרא מפורסמת בסוטה בדף למדלת עמוד ב'. הגמרא מספרת שמה על הפסוק ויעלו בנגב ויבוא עד חברון. רש"י כותב שמה בפסוק הזה, זה פרשת שלח לך, ויעלו בנגב ויבוא, פתח בלשון רבים ויעלו, סיים בלשון רבים ויבוא. אומר רש"י, כלב לבדו הלך שם ונשתתח על קברי אבות שלא יהיה ניסת לחבריו בעצתם. אז כאן ראינו קודם כל את הסיוע שיש להשתתחות על קברי צדיקים. לא סתם הלך כלב על קברי האבות, על אברהם, יצחק ויעקב במערת המכפלה, כדי שיהיה לו סיוע מאיתם בעבודת השם שלא יהיה ניסת בעצתם. כי לפעמים הרשעים יודעים לדבר יפה, והם פוליטיקאים וחלקלקי לשון, ויודעים להשחיל לך בדיוק את מה שהם רוצים, מה שאתה רוצה לשמוע, הם יודעים להשמיע. ואתה הולך שולל אחרי הדברים שלהם, ובסוף אתה נופל בפח, והדוגמה הכי ניכרת כמובן יושבת עכשיו בגבעת רם על הכיסא, אבל חוץ מזה, ככה זה עובד בפוליטיקה, ולכן הבין כלב שאני לא יכול לבד, אני לא מסוגל על זה לבד, אני צריך סיוע עליון, הלך נשתתח על קברי אבות. הגמרא הזאת כופלת את עצמה בזוהר פעמיים, שמות ת"ז עמוד ב', שלח לך קנ"ח עמוד ב', בשתי המקורות האלה למדנו גם כן על כלב שהלך ונשתתח על קברי אבות, ושם כותב המרחו באור החמה, על הזוהר שלח לך קנ"ח עמוד ב', יש הגאות המרחו, מביא אותו אור החמה רבי אברהם אזולאי, בספר שלו קריית ארבע שנקרא גם אור החמה, והוא כותב שם שראה כלב בן יפונה שמשה מברך את יהושע, היה יושיעך מעצת המרגלים, אמר כלב למה אותי הוא לא מברך? רק את התלמיד שלו, נער לא ימיש מתוך האוהל, את השמה שלו הוא מברך. אז יהושע קיבל סיוע לא ליפול בעצתם, אבל אני כלב לא קיבלתי סיוע, ולכן הלך כלב שהיה גלגול אליעזר עבד אברהם להשתתח על הקבר של אברהם אבינו בדווקא, בפשט של הגמרא על שלושת האבות, אבל הוא הלך לקבר של אברהם ואמר לו, משה בירך את תלמידו, ברך אותי שאני תלמידך מגלגול קודם, אליעזר, דמשק אליעזר, אומרת הגמרא כ"ח עמוד ב' יומה, שדולה ומשקה מתורת רבו לאחרים, כמו שהוא בירך את תלמידו, גם אתה תברך אותי שאני תלמידך. ומהזוהר, מההגעה הזאת של המרחו משמע שהוא הלך דווקא על הקבר של אברהם אבינו. אבל על כל פנים אתה רואה מכאן שיש כאן סיוע, עזרה כשאתה הולך על קברות צדיקים. אז זה מקור ראשון. דרך אגב, יש ספר מאוד מאוד חשוב נקרא צרור המור לרבי אברהם סבא. הוא היה בדיוק בתקופה של מרן רבי יוסף קארו והם היו משפחה, והוא כותב בצרור המור בעוד כ"ב שכל המרגלים הלכו למערת המכפלה. בעיניי זה תעלומה גדולה, כי מהזוהר, מהתלמוד, הבבלי, הירושלמי, מהמדרשים, רק כלב הלך ולא כל המרגלים, וצריך להבין אולי היה לו איזה מקור, אבל על כל פנים זה צריך עיון. עוד מקור לכך שבאמת יש סיוע ועניין ללכת לקברות צדיקים שיסייעו אותך ויעזרו לך בעבודת השם. אני פתחתי עם סיוע תורני שאנחנו מבקשים סיוע ללמוד תורה, אבל מכאן אתה רואה שלא מדובר רק על סיוע תורני, כל סיוע, כל עזרה שאדם צריך מלמעלה ואין לו עורך דין טוב, הוא
הולך לקברי צדיקים שהם התפללו עליו, והם הרבה יותר צדיקים, והרבה הם שוכני אפר, הקיצו ורננו שוכני אפר, הם צדיקים אשר בארץ אמה, התפללו עליו, ומן הסתם הם עורכי דין הרבה יותר טוב מאשר הזכויות שלו. הראיה הייתה קלה, וזו הראיה הקלאסית שכל הספרים מביאים אותה, אבל יש עוד ראיות. בפרשת חוקת כתוב, ויראו לנו המצרים ולאבותינו, כך אומר משה רבנו, מלב ויראו לנו המצרים. ברור לי למה המצרים הראו לנו. מה זה לנו? אלה שעבדו במצרים, ויענחו בני ישראל מן העבודה הקשה, וטל שבתם אל האלוהים, הצטערו בזה שהיו צריכים לעבוד בפרך. אבל מה זה לאבותינו? אבותינו כבר מתים בקבר. ויראו לנו המצרים ולאבותינו. רש"י כותב מכאן שהאבות מצטערים בקבר כשפורנות באה על הבנים שלהם. יש לזה גם ראיה עם רבי מנה בגמרא בתענית בדף כ"ג, אני לא רוצה להיכנס לסוגיה שם, אבל מכאן אתה רואה שהאבות והמתים והחיים יש ביניהם איזה קשר. אל תחשוב שהמתים הלכו לגן עדן, שאו הם עליהם מנוחות, עזבו אותנו להנחות. הם גם מתענחים, הם גם מצטערים כשאתה בצער. ואיפה הראיה? רש"י כותב, ויראו אותנו המצרים ולאבותינו. גם אבותינו מצטערים בקבר כשאנחנו מצטערים פה בעולם הזה. יש איזה קשר ישיר, זה נראה לנו כאילו המת הלך, הלוך ילך ובכו. אנחנו, הוא הלוך ילך ואנחנו ובכו. הוא נמצא בגן עדן, כיף לו, רגוע לו, ואנחנו נמצאים כאן בעולם הזה וסובלים. וזה לא ככה. בחו לאבלים ולא לאבדה, כי היא למנוחה ואנחנו להנחה, אבל גם היא יש להנחה, גם היא מצטערת כשאנחנו מצטערים. ובזוהר שמות את זין עמוד א', כותב הזוהר, בשעת הדאבו ישראל בגלותה די מצרים, מתקן שכולם ונשבטים דשבטים במערת הדקפלטה. כל השבטים הלכו, הם מתו כבר, הם לא נמצאים, כבר מתו, וימות משה, יוסף, וכל אחד וכל הדור ההוא, ככה אומרת הגמרא, פי זין במסכת פסחים, יברח אדם מהרבנות, הועילה לרבנות שמקברת את בעליה. קודם יוסף מת, אחר כך כל אחד, אחר כך כל הדור ההוא. ואחרי שכל הדור ההוא מתו, כל הדור שקם אחר כך השתעבדו למצרים. ואומר הזוהר שהנשמות של השבטים שהם האבות של כל הדור שהשתעבדו במצרים הלכו למערת המכפלה ובכו לאבות הקדושים שהתעוררו. מה הם אמרו? צבחו ואמרו במערת המכפלה, נשמות השבטים שעדיין היו קבורים במצרים. הרי ראובן נפטר, איפה שמו אותו? ויישם אותו בארון במצרים. שמעון נפטר, איפה שמו אותו? ויישם אותו בארון במצרים. כולם נקברו במצרים. יוסף אפילו כסו לו ארון של מתכת וקברום בנילוס הנהר כדי שיתברכו מימיו, כמו שהגמרא בסוטה אומרת. כולם היו במצרים. רק מה אתה חושב שהם יכלו לצאת ולקבור אותם בארץ ישראל? אחד היה יוסף, ביקש רחמים על אבא שלו עד שאמר לו פרעה עלה וקבור את אביך. אבל כולם נקברו במצרים. אחר כך כשעלו ממצרים והעליתם את עצמותיי איתכם מזה, מה גם איתכם מזה? כמו שאותכם יעלו ממצרים את הארונות שלכם, גם את עצמותיי אל תשכחו. למה הוא היה חייב להגיד להם את זה? תחפשו אחרי העצמות שלי כי אותי יקברו בתוך הנילוס, אז יהיה קשה למצוא אותי. עד שראה משה רבנו את שרח בת אשר, על אשור, כל הסיפור הידוע, המדרש המפורסם. אבל כולם קברו אותם במצרים. אומר הזוהר, בשעת הדאבו ישראל בגלותה למצרים, מתקן שכולהו נשמתו נדשבתם בארמרת הדקפלטה, וצבחו סבא סבא. רש"י רמק כותב, יעקב, אליו הם פנו. בניך כולם משתעבדים וקשו לעם אוכרן, הבנים שלך משתעבדים לעם אחר, קשה להם, תתפללו עליהם. כותב הרמק, מי העיר את השבטים ללכת להתפלל במערת המכפלה? זה מה ששואל הרמק. אומר הרמק פלא עצום, שעם ישראל היו במצרים, היה להם קשה, השעבוד היה קשה, ובפרט אחר כך הפיבב שנים האחרונות שנולדה מרים, פיבב שנים אחרונות, לכן קראו לה מרים, לשאול מרירות, המרירות של הכל הבן היהולוד, היהורת השליחו, היה להם קשה מאוד, הלכו ישראל שהיו באותו הדור, לקבורה של שמעון, של לוי, של ראובן, שם הם הלכו והתפללו שם, ואז נשמות השבטים התעוררו והלכו למערת המכפלה לאבות הקדושים. מכאן עוד ראיה שהקברות צדיקים כן מועיל לך. כשאתה בצער, כשאתה בצרה, לא תמיד לשבטים יש כוח להתפלל לפני הבורא ברוך הוא, אז הם הלכו לצדיקים יותר גדולים מהם, שזה האבות שהם התפללו לפני הבורא ברוך הוא. אתה רואה שזה כן הועיל, והם כן התפללו לפני הבורא ברוך הוא. אז הנה יש כאן עוד ראיה לסוגיה של קברי צדיקים, אני חושב שזה ראיה מבריקה, אין אותה הרבה פעמים בספרים.
וזו ראיה יפה מאוד שבאמת קברי צדיקים מועיל. ועוד ראיה אחרונה, ואני לא רוצה להביא יותר ראיות, כי יש לי ככה ראיות בתלמוד, יש המון ראיות בזה, והערכתי בזה כבר בשו"ת מרכבות ארגמן, יורד היה חלק בסימן כ"ט, ואני לא רוצה להאריך בזה כיום, כי זה לא הסוגיה שלנו, אני רק מביא את זה בתור הקדמה, שתראו כמה חשוב ללכת על קברי צדיקים, ובפרט בימים נוראים שאנחנו... אחוזי פלצות ופחד, אימה ורטט וזיע אוחזת אותנו מהמלך הקדוש שאין כמו שיושב על כיסא דין. יודבט המודבט במסכת ברכות הגמרא אומרת המלך המשפט, המלך, במקום המלך הקדוש המלך המשפט, ואומרים גם המלך הקדוש, כי הוא יושב על כיסא של דין, על כיסא של מלכות, הוא מראה את המלכות שלו בעולם. אנחנו צריכים כל עזרה שתסייע אותנו, אור בעד אור כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו, אנחנו מחפשים כל סיוע, וקברות צדיקים זה סיוע גדול, לכן היה מנהג כזה שבערב ראש השנה כולם הולכים על קברי צדיקים, כולם הולכים על קברי צדיקים, עושים את הכפרות, עושים את הפדיונות, עושים תעניות, עושים סיגופים, נותנים צדקות, משתמשים בכל כלי שיכול להוציא אותנו מהדין מכף חובה לכף זכות, ואחד הכלים הכי מהותיים זה קברי צדיקים. אז הבאתי דוגמה עם כלב בן יפונה שהלך להשתתח על קברי אבות, הבאתי דוגמה עם השבטים שהלכו עם ישראל באותה תקופה להשתתח על קברי השבטים שהיו איתם ביחד במצרים, והדוגמה השלישית שגם היא קלאסית ובזה אני חותמת מקבץ הדוגמאות, אבל יש עוד הרבה דוגמאות מזה, כמו שהזכרתי מרכבות ארגמן חלק ב' יורד היה סימן כ"ט, הבאתי עוד ראיות. אז איזה דוגמה שלישית, בזה נחתום את החלק הראשון של השיעור, ותמות רחל ותיקבר בדרך אפרת היא בית לחם. מה זה בדרך אפרת היא בית לחם? הרמב"ן כותב למה לא קבר אותה בעיר, זה היה סמוך לעיר, מה? שתיקבר בעיר, כך כותב הרמב"ן, למה הוא קבר אותה בבית לחם? אלא שתבקש רחמים על בניה בשעה שיוצאים לגלות. כך כותב הזוהר ויחי, רש חפב, רש חף גימל זוהר, שלח לך קופסה מחדלת, ומכאן יש לנו עוד ראיה שהמתים מבקשים רחמים כשהולכים על הקבר שלהם. רחל לא התעוררה עליהם סתם, הם באו אליה, שלא תחשבו שהמתים מבקשים רחמים סתם. אתה צריך לעשות התערותא דלתתא, אז הם באים ומסייעים אותך. אבל אם אתה לא בא ויוזם את זה, ובא מיוזמתך ולבקש עליהם רחמים, אז חבל. רק במאמר ממוסגר, אתה כבר הולך לקברות צדיקים, אני תמיד אומר, תעשה משהו לכבוד הצדיק בקבר שלו. יש קיר מפוייך, תיקח סקוטש, תביא איתך ביחד, תנקה את הקבר שלו. אתה רואה נרות מפוזרים, תיקח, תנקה, תסדר, תעשה משהו כדי שהצדיק יהיה חב לך תודה, כמובן שהוא לא חייב לאף אחד כלום, אבל מדין הכרת הטוב, כשם שעשית איתו, הוא יעשה איתך. הייתי בקבר של הרמק לפני איזה שנתיים, וראיתי מישהו חוצפן, כנראה איזה בעל תשובה, אני שופט אותו לכף זכות של יומיים, או אולי זה, לא יודע מה, אולי חילוני שבא, וכתב את השם שלו על הקבר של הרמק. את השם שלו על הקבר, וצעקתי על זה באותו שבוע צעקה גדולה ומרה כאן בשיעור הזה, ואמרתי בלי נדר שאם השם מזכה אותי אני אקנה צבע כחול לצבוע את הקבר של הרמק. חזרתי בפעם הקודמת וכבר צבעו את זה. אז אשרי עם ישראל, גם כשאתה הולך לכותל, אתה רואה שצריך משהו, תביא איתך חבילת טישו, מה יש בזה? כולם בוכים, תל תלפיות שכל תלפיות פונים אליו, בדף למד מסכת ברכות, ותמיד אתה בוכה, ותמיד אתה צריך טישו, ואין שם אף פעם טישו. אז תעשה משהו כדי שיהיה הכרת הטוב שיחזירו לך. על כל פנים, בשו"ת שערי ציון, סימן י"ז, הוא כותב למה יש לנו עניין ללכת לקברות צדיקים, מדין מה הם עוזרים לנו. והוא מביא ראיה שבאמת ראיה נחמדה. מה רש"י כותב? ויראו לנו המצרים לאבותינו מכאן שהאבות מצטערים בקבר כשפורענות באה על ישראל. כשהקדוש ברוך הוא צריך להביא פורענות על בן אדם, הוא קודם כל רואה אם הוא חייב. אם הוא יצא חייב, אז לפני שהוא קובע להביא את הפורענות, הוא מסתכל על אשתו. אולי אשתו יש לה זכות, היא לא יכולה להצטער. מה? הוא מגיע לו, אבל איך אשתו תצטער בצער שלו? לדוגמה, הוא צריך נגיד להיות נכה בלי רגליים בר מינן, אבל עכשיו אשתו תצטרך לסבול בעל בלי רגליים ולא מגיע לה כזה, אז הפורענות מתעכבת בגלל אשתו. או לדוגמה הילדים, או לדוגמה הסובבים, הוא עדין בכל פורענויות, משפטי השם אמת צדקו יחדיו,
קדוש ברוך הוא משקלל את הכל, וכשכולם חייבים בדין, כל אחד מצטער לפי ערכו, אז הוא מביא את הדין על הבן אדם. אומר השוט שערי ציון, זה כמובן הרב רבינוביץ' השם ישמור אותו, הרב של הכותל המערבי, איזה תפקיד הוא תפס לכל החיים. זה אחד התפקידים שהם לכל החיים עד 120, הוא הרב של הכותל, לפניו כמדומני היה הרב קץ, שהיה צדיק גדול, גם הוא צדיק, והוא כותב, זה הטעם, למה אנחנו הולכים למתים? למה? כשאני הולך למתים, ואני גורם למת להשתתף בצער שלי, כי מה רשי כותב? ויראו אותנו המצרים ולאבותינו, מכאן שהמתים מצטערים כשהם חיים בצער, ואתה מודיע לרבנו ארי על הצער שלך, והוא מצטער ביחד איתך, אז עכשיו בתוך הדין שצריך לבוא על הבן אדם, נמצא גם רבנו ארי. ולרבנו ארי לא מגיע להצטער. אז זה הטעם, למה אנחנו הולכים ומודיעים למתים את הצער שלנו, כדי שהם יהיו ביחד איתנו בחבילה, וממילא כיוון שהשם לא רוצה לצער את רבנו ארי, לדוגמה אם הלכנו על הקבר שלו, לכן הקדוש ברוך הוא מעכב את הפורענות, כדי שרבנו ארי לא יצטער. זה טעם יפה, מתוק, למה באמת יש את העניין הזה של גיבורי צדיקים, מלטה דפשיטה שאנחנו לא שמים מבטנו ומגמתנו אל המתים, המתים לא יכולים לעשות לנו כלום, אלא רק לקדוש ברוך הוא בזכות המת, או לבקש מהמת שיתפלל לפני כיסא הכבוד. אבל המת עצמו אין שום דבר, וכמובן צריך לעשות תשובה, אל תחשוב שאתה תבוא לקברות צדיקים וזה יעזור לך בלי לעשות תשובה. הזוהר כותב מחלוקת שם, בזוהר פרשת אחרי מות בדף עין א', מחלוקת האם, כמה תעניות צריך לעשות לפני שבאים לקברות צדיקים. לא באים! על הברבקיו, שעושים על הברבקיו בבין הזמנים, ועל הדרך הולכים ככה לקברות צדיקים. תעניות, הזוהר אומר, מנדה אמר אומר תענית אחת, מנדה אמר שלוש תעניות צריך, לפני שאתה נכנס לקברות צדיקים. נו, מכל זה תשובה מוצאת לרבי שמואל גרמיזן, שוט משפטי ציון, צדק, סימן העין ד', שהוא כותב, אני לא יודע איזה מצווה יש ללכת לקברות צדיקים. ככה הוא כותב, לא ידעתי מה מצווה יש לבקר בקברות צדיקים ולהשתתח עליהם. מה לא ידעת? גמרא מפורש בסוטה למדלת, מה לא ידעת? קושייה עצומה, זוהר בעשרות מקומות, מה לא ידעת? במדרשים, וגם בירושלמי יש את זה. לא ידעתי מה מצווה יש להשתתח על קברות צדיקים. אולי צריך לומר, הוא לא יודע איזה מצווה מדאורייתא או מדרבנן, אבל עניין הוא כן מודה. זה כמו מצווה גדולה להיות בשמחה, נכון? ליקוטי מוהר"ן סימן כ"ד, אגב מדברים על אומן. אז מצווה להיות בשמחה. יש מצווה, גם יש מצווה להיות נחמד לבני אדם. מצווה, אבל זה לא מכלל התרי"ג. זה לא מכלל מה שחז"ל תקנו. אולי הוא מודה בזה, הוא התכוון כשהוא כותב, אני לא יודע מה זה מצווה, יעני ברסמי הוא לא יודע אין מצווה, אבל הוא מודה שיש עניין ללכת. דוחק עצום להגיד דבר כזה, אבל אי אפשר להגיד שהוא לא זוכר גמרא בסוטה למדלת. טוב, זוהר נו, ירושלמינו, אבל גמרא, והוא היה גאון גדול. רבי אברהם מיוחס עליו על שלום, בשוט שדה הארץ, הוא היה מקובל גדול. ובחלק ג' אבן העזר סימן י' א', הוא כותב שהגם שאין מצווה ממש ללכת על קברות צדיקים, יש עניין ללכת וימלאו משאלות ליבנו לטובה. לא שהמתים ימלאו משאלות ליבנו לטובה, כי אין להם כוח, אלא מהשמיים ימלאו משאלות ליבנו לטובה בזכות העניין הזה שהלכנו לקברות צדיקים. אתם רואים שהוא כותב שיש עניין. אולי זה יתרץ את משפטי גרמיזן. אחר כך ראיתי שהרב עובדיה כבר תפס עליו, נו, איך לא? שוט יחווה דעת, חלקי סימן למדלת, גם הוא תמה על המשפטי צדק של הרב שמואל גרמיזן. מה זה אין מצווה? אתה רואה שמלא חזל עד אפס מקום שיש מצווה. מה אין מצווה? לא תירץ אותו. רבותיי, כשאתה הולך על קברות צדיקים, קברי צדיקים שכן אמרו שיועיל, זה מה שמסביר לנו ברוח הקודש, בשער רוח הקודש, רבנו הארי בדף כ"ח, שצריך לדעת איך להשתתח על קברי צדיקים, והיום אף אחד לא עושה את זה, כי אף אחד לא יודע איך עושים את זה. והדרך להשתתח על קברי צדיקים זה כל הגוף שלך על הקבר. זה כמו שעשה אלישע, שהוא ויזרע רע לנער, שם פיו על פיו, ידיו על ידיו, רגליו על רגליו, כל המת נמצא למטה, ואתה כולך שוכב על הציון למעלה, וזה נקרא השתתחות על קברי צדיקים, זה גם הלשון להשתתח, כמו עומדים צפופים ושתחווים ברווחים, זה השתתחות ידיים, פישוט ידיים ורגליים, זה כל הגוף שלך על הקבר, ולעשות ייחוד שהוא מביא שמה ששייך לאותו צדיק.
היום יש קברים שאתה לא יכול לעשות את זה גם אם אתה רוצה ויודע איך לעשות את זה. לדוגמה שמעון הצדיק, הם עשו לך כזה מצבה ענקית עם שפיץ כזה בקודקוד, איך תעלה על זה? וגם אם תבוא תעשה את זה ומישהו יראה אותך, מה יגידו עליך? אתה מזלזל בצדיק, מה אתה עולה? מי אמר לך? יא אמא, אתה לא יודע בכלל כלום מימינך ומשמאלך ואתה מעביר עליי ביקורת? הרי ככה צריך לפי הקבלה לעשות את השתתחות עם קברות צדיקים. לא לבוא ליד הקבר ולקרוא לי תהילים. רק מה, היום אנחנו לא יודעים איך עושים את ההשתתחות, אז בשביל מה אתה עלה על הקבר? מה אתה עולה על הקבר אם אתה לא יודע את הייחודים ואתה לא יודע את הכוונות? זה כל הרעיון, שאתה צריך לעשות כוונות כשאתה כולך על הקבר ומייחד שהפה שלי כנגד הפה שלו והידיים כנגד ידיים, ועל ידי הכוונות שהוא כותב שם אתה מושך חיות בעצמות ובנפש שנמצאות ומושך את הנפש שלו להתעבר בתוך הנפש שלך. ועכשיו הלכת עם הנפש של רבנו הארי בהנחה שהשתתחת על הקבר שלו, ואז הוא יסייע אותך. זה עצום לעשות דבר כזה, והוא כותב שאדם מגיע להשגות ולקפיצות בעבודת השם בצורה מטאורית, מי שיודע לעשות את הדבר הזה. נכון, בן איש חי עשה את זה בבנייהו בן יהוידע, ולא סתם, כי קבר בנייהו בן יהוידע, כותב המערכו שזה קבר צדיק כולל. זה לא צדיק שצריך להיות בדווקא הנפש שלי מתקשרת לרבנו ארי, כי אני והוא מאותו שורש. אלא בנייהו בן יהוידע הוא יסוד שהוא מתקשר לכל מי שיבוא אליו לקבר שלו. ולכן אולי גם רבנו יוסף חיים, לא סתם קראו אותו יוסף, שהוא היה יסוד, גם הוא הלך לקבר שלו, לא בגלל שבנייהו היה כולל, אלא בגלל שהוא היה אותה בחינה של הבן איש חי. אולי שהוא דעה והשכל לרבנו עובדיה עדיין, חלק חצי סימן תטבע, והוא כתב שם בעניין ההשתתחות על קברות צדיקים, וכותב שכבר בדורו הוא היה הראש ישיבה האחרון של חכמי בית אל, הרב עובדיה עדיין, לפניו היה הרב שלום עדיין, אבא שלו, והוא כותב שכבר בזמנו הפסיקו לעשות את ההשתתחות הזאת כמו שצריך. בהיותי עם איזה רבנים להשתתח על קברות צדיקים, היו רק נופלים על פניהם על גוף הקבר. זאת אומרת, להבדיל, נגיד זה הקבר, הפנים רק על הראש של הקבר. לא כל הגוף כמו שכותב רבנו הארי. רק הפנים על הראש של הקבר, אחר כך מכבדים את הייחודים, ואז אוכל לזכך נפשו כראוי שתתעבר בו נשמת הצדיק וכו'. היום גם זה אנחנו בקושי עושים. ולכן, אם כבר מדברים על אומן ראש השנה, זה כבר שאלה אם יועיל כל מה שדיברנו עכשיו של השתתחות על קברות צדיקים, אם יועיל, כי אנחנו לא משתתחים. אז בואו שימו נקודה אחת בצד לעיון, האם מועיל ללכת לרבי נחמן בראש השנה, אם היום אנחנו בכלל לא עושים השתתחות על קברות צדיקים. אז כל מה שאני אמרתי, שהלך כלב להשתתח על קברי אבות, והלכו השבטים להשתתח על קברי, הבנים של השבטים הלכו על השבטים, ועם ישראל הלכו על קבר רחל אמנו, כי הם ידעו לעשות השתתחות, וידעו לעשות פשוט ידיים ורגליים ואת הייחודים, אבל אנחנו היום שאנחנו לא יודעים לעשות את זה, אנחנו בקושי את הפנים יודעים לכוון, ואפילו כוונות אנחנו לא מכוונים. הרב עובדיה עדיין כותב שהם גם היו מפולים את הפנים עם הכוונות. אנחנו כוונות, מי יודע לעשות את זה? אתה רק הולך לשם ואפילו לא יודע מה לקרוא, סתם פותח תהילים וקורא תהילים, או קורא מה שיהיה לך, פתח אליהו או מה שלא יהיה. לכתחילה, אם אתה לא יודע מה לקרוא, תקרא מתורתו של אותו צדיק שאתה בא לבקר אותו. אז יהוד ספטותיו דובבות בקבר, צדיק זין במסכת יבמות, יהוד ג' מסכת שקלים, ספטותיו דובבות בקבר, ויהיה מליץ עליך כי אתה סיית אותו של עוד זכויות בעולם. נו, אז מה יעזור לי ללכת לקבר של רבי נחמן או לכל קבר אחר כשאני לא עושה את ההשתתחות כדבאי ואני לא יודע את הייחודים כדבאי? אז כבר סימן שאלה אחד, כן? בואו שימו אותו בצד, יש מה להעיר על זה, אני יודע, אל תכתבו לי בהערות, אני יודע טוב מאוד, יש מה להעיר, שימו בצד, בסדר? יופי. זה כבר סימן שאלה אחד. אחד, לא משתתחים, שתיים, לא מייחדים. וגם דרך אגב, הקבר של רבי נחמן גם אין מצב לעשות עליו השתתחות ידיים ורגליים, ואם תעשה עליו השתתחות של ידיים ורגליים, יפגעו בך הקנאים, שלא יודעים שבאמת ככה צריך לעשות השתתחות על קברי צדיקים לכתחילה. נו, נקודה שנייה שאני בספק על רבי נחמן בראש השנה, זה נקודת ספק גדולה, האם יש תועלת בכלל להשתתח על קברי צדיקים בשבת? האם יש תועלת להשתתח על קברי צדיקים בראש השנה? ביום טוב? איפה הצדיקים נמצאים ביום טוב? מסכת פנית בדף ט"ז עמוד א', הגמרא מביאה שם שתי טעמים למה בשעת הצער, בצורת או מגפה או whatever it is, כל צער שיש בעולם הולכים על קברות צדיקים. ושם נחלקו החכמים האמוראים למה הולכים על קברי צדיקים. טעם ראשון, אומרת הגמרא, הרי אנחנו חשובים לפניך כמתים. אנחנו כמו מתים, הנה באנו לבית קברות, באנו לקברות צדיקים, הם מתים, אנחנו מתים.
מה? החיים, המתים לחיות והחיים למות. מה? המאירי כותב שמה, על ידי כן היה נכנע לבבם הערל שיראו עצמם כאילו הם מתים. זאת אומרת, לא שהמתים מתפללים עליי. למה הולכים לקברי צדיקים? שאני אקח לעצמי מוסר ומה גדולי עולם אלה שהיו גדולים וקדושים ובעלי רוח הקודש סופם אפר, אז אני על אחת כמה וכמה אזובים אשר בקיר, אנחנו לא כל שכן שנהיה אפר, ולכן זה היה איזה כלי כדי לעורר רחמי שמיים על החיים. זה הטעם הראשון למה משתתחים על קברי צדיקים לפי הגמרא שמה, פשט של הגמרא. טעם שני, שהמתים יפקשו עלינו רחמים. זה היה הטעם השני. או שהתקבלו התפילות שלנו בזכות המתים. אבל זה הטעם השני. ככה מובא בזוהר, זוהר פרשת ויחי ר' כ"ה עמוד א'. הנפש שוכנת על גבי הקבר, וכשאתה הולך לנפש של הנפטר על גבי הקבר, היא מודיעה לרוח שנמצאת, איפה הנפש נמצאת על גבי הקבר? איפה הרוח? גן עדן תחתון. והרוח הולכת ומודיעה לנשמה בגן עדן עליון, והנשמה נמצאת שמה מתפללת לפני הכיסא הכבוד, שמה למעלה. נפקמינה בין שתי הטעמים, בין שתי הטעמים, מה נפקמינה? ללכת בימים שהנפש לא נמצאת על גבי הקבר. אם הטעם הוא שאנחנו חשובים כמתים ויחנה הלב שלנו, אז מועיל ללכת גם בערב שבת, מועיל ללכת גם בערב יום טוב, או אפילו בשבת עצמה, רק אנחנו לא רוצים להצטער בשבת וביום טוב ולא בוכים ולא מעוררים צער ודינים, אז עוזבים את זה, אבל עושים את זה בערב שבת. ערב שבת כבר אין נפש על הקבר, משעה חמישית כבר עולות הנפשות למעלה. רבנו ארי כותב שהוא כל פעם שהיה עושה קבלות שבת הוא לא עוצם את העיניים שלו, כי מול צפת נמצא מירון, קבורים בתוך הער כפול מיוצאי מצרים, 1,200,000 איש בתוך הער הזה. אז עכשיו הוא לא היה מסוגל להתרכז בתפילה מרוב הנשמות שהוא היה רואה אותן עולות ויורדות. עכשיו זה כמות כזאת גדולה של נשמות, וכל אחד והזכות שלו מתי הוא עולה בערב שבת. לא תגיד שבשעה חמישית כולם עולים ונגמר. אתה רואה שהוא כבר עשה קבלת שבת ועדיין היה צריך לעצום את העיניים שלו. אז כנראה שיש כאן גם מדרגות, כל אחד לפי הזכויות שלו מתי הוא עולה. מכאן אתה לומד, ברור, שיש אנשים שעולים למעלה בשמיים בערב שבת, כל הנשמות עולות בשעה חמישית ומעלה. אז גם פסק לנו גם החיבוט הקבר למי שנקבר באותה שעה, אז יש הערת עולמות, עילוי העולמות, 14 מדרגות. אחר כך בשבת, במנחה, נשלים ל-30 מדרגות שעולים העולמות. אבל מנתיים בערב שבת, 14 מדרגות עולות העולמות. אז מה אתה בא לקבר שלו בערב שבת? מה אתה בא לקבר שלו בערב שבת? אין מה להגיע לשם בכלל. אם הוא הטעם הראשון, הרי אנחנו חשובים לפניך כמתים, יש עניין, תלך. אבל אם זה הטעם השני, שהמתים יבקשו עלינו רחמים, מה אתה הולך? אין לך מה ללכת, הוא לא נמצא שם המת. הרי לא סתם הבאתי את הזוהר ויחי ר' כ"ה. למה הבאתי אותו? להסביר לך שאתה בא לנפש, הנפש הולך לרוח, הרוח הולך לנשמה, הנשמה מבקשת רחמים. אם אין נפש, כל הקו הזה מתנתק. אין, אתה מדבר לעצמות מתות, אין שם כלום, העצמות היבשות, הנפש כבר עלתה למעלה, אז בשביל מה ללכת לשם? זה קושיה עצומה, ובשביל זה אף פעם לא הבנתי שאומרים, אם אתה הולך לצפת, יש שם הקבר של רבי לייב בעל היסורים, אני חושב, שאתה הולך לשם ערב ראש חודש, שיצא בערב שבת, וזה דווקא ביום שישי, מה הולך יום שישי? בשביל מה הולך יום שישי? אז מה נהיה בהכרח צריכים להגיד אם כל השמועה הזאת נכונה? מה צריך להגיד בהכרח כדי לתרץ את זה? לפני שעה חמישית, תלך בבוקר, לפני שעה חמישית, שהנפש עוד נמצאת שם. אבל ביום טוב עצמו זה קושייה. אני, הזמינו אותי כמה פעמים, יש לפעמים אנשים עושים שבע ברכות או בר מצווה, והם מזמינים אותי לשבת. כן? כמובן אני מדבר כמובן על המעגל הקרוב, אנשים שאני חייב להם טובות, כי אני לא אלך עכשיו לעשות שבתות בכל מיני מקומות, אין לי זמן וזה מוציא אותי מהלימוד, אבל יש כל מיני אנשים, משפחה שאני חייב להם טובה או אנשים, אז אני הולך, נגיד, הזמינו אותי לא פעם לשבת, לשבות שבת בחברון, או פעם שבת במירון. מה יעזור ללכת למירון, לשבות שם או לחברון אצל ישני אפר שהם לא נמצאים שם בשבת? כשהגענו לשם, בטח זה היה אחרי שעה חמישית, אז בשביל מה אתה הולך לשם? ואני שואל אותו כנ"ל על רבי נחמן ואומן, מה יעזור ללכת בראש השנה אם הנפש לא נמצאת שם? אז זה קושיה עצומה, למה אתה בכלל תלך לשם? אז מה צריך לומר? עבודה זרה חית עמוד ב' וזוהר חדש בלמד ו' עמוד א', המקום גורם. קברי צדיקים, יש שם קדושה, יש שם טהרה, אולי בזכות המקום התפילה תתקבל יותר,
אולי אצל רבי נחמן צריך לומר שהוא התכוון תבוא לפני. אני לא יודע את הלשונות, תכף אני אקרא לכם לשונות, אין את זה בליקוטי מוהר"ן, יש את זה בשיחות הר"ן, וגם זה עד מפי עד, לא יודע, אני לא, חלילה וחס, אני לא מוציא לעז על אף אחד, אני לומד ביחד איתכם את כל הסוגיה, אני אוהב את ברסלב, כתבתי אפילו תשובה בעד ברסלב, בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק ד' בחושן משפט סימן ממתת, עד רבה, אני אוהב, אני רק חוכך ולומד ביחד איתכם. אחד, לא עושים השתתחות, שתיים, לא יודעים ייחודים, אז ככה שקברי צדיקים האורגנל אין לנו, אשימו בצד. שלוש, מה יעזור ללכת לשם בראש השנה אם הנפש לא נמצאת שם? אז אולי הוא התכוון, תבוא לפני ראש השנה. אז אין בעיה, אז אם אני בא שבוע לפני ראש השנה, השתתחתי ואני חוזר בחזרה לארץ ישראל, הוא גם מבטיח לי את כל ההבטחות שכתובות שם? או שלא, הראש השנה שלי עולה על כל המדרגות, חידוש כמוני לא היה, יש, אולי זה מה שהוא התכוון, חידוש כמוני לא היה, שהנפש שלי נמצאת על הקבר גם בתוך ראש השנה עצמו. זה דוח הגדול, כי אין לזה שום מקורות. רבותיי, במערת המכפלה בכלל יש שאלה אם אפשר להתפלל שם. הבאתי לכם, כשעשיתי כאן לפני שבוע או שבועיים את השיעור על הר הבית, הבאתי ציץ אליעזר חלק י' סימן א' וגם חלק י' סימן צדיק א', שהוא כותב של מסגד יש דין בית עבודה זרה. וכיוון שיש למסגד דין של עבודה זרה, אי אפשר להיכנס בכלל למערת המכפלה, ובטח שאי אפשר להתפלל שם. ככה לשיטתו. הרב עובדיה חולק על זה ביביע עומר בחלק י' סימן ט' ז', והוא כותב שהערבים המוסלמים אין להם דין עובדי עבודה זרה, והוא מביא תשובת הרמב״ם שהציץ אליעזר נתעלם ממנו, הוא לא ראה את תשובת הרמב״ם, נעלם מעין הבדולח, וממילא הרב עובדיה מתיר להיכנס גם לאוהל יצחק, גם שזה מסגד מובהק עם כתב ערבי אומנותי על הקירות, וממילא פה הסתפקנו אם מותר לעלות להר הבית. הרבה אנשים באו אליי בסוף השיעור ואמרו לי, אבל איך התעלמת שיש מקומות בהר הבית שמותר לעלות אליהם? יש מחנה לוויה, מחנה שכינה, לא כל המקום מתקדש, ואני בתימה עליהם. אולי לא שמעתם את השיעור ותשמעו אותו פעם ופעמיים שאני הבאתי את הרדב"ז, שהוא כותב שהיום נעלמו מאיתנו כל הגבולות, ואנחנו לא יודעים בדיוק איזה מחנה לוויה ואיזה מחנה שכינה. וגם הרב עובדיה כתב ככה, הציץ של יזר, אמין חת יצחק, כל גדולי האחרונים כתבו שאנחנו לא יודעים את הגבולות במדויק. אז אל תבואו ותתמעו עליי ותשלחו לי מכתבים כאילו טעיתי בדבר משנה והתארתי לאכול ביום הכיפורים, במכתבים כאלה חמורים, איך לא הרתרתי לעלות להר הבית, הרי יש מקומות שלא התקדשו. אז תשמעו עוד פעם את השיעור, תקראו עוד פעם את המקורות שהזכרתי בשיעור, ותחכו לשו"ת מרכבות ארגמן בחלק ח', ששם כתבתי באריכות גדולה על כל הסוגיה הזאת, והבאתי ראיות שהיום כל הפוסקים סוברים פה אחד, שאנחנו לא יודעים את המקומות, איפה זה המחנה לוויה, ואיפה זה מחנה שכינה, ואיפה זה מחנה ישראל, וממילא שומר נפשו ירחק. וחוץ מזה, גם אם היינו יודעים, מה אתה חושב? שהיתר כזה הוא לא תיבת פנדורה? הרי אם תתיר להם לעלות, יתקרבו עוד קצת ועוד קצת, ואתה מדבר פה על קרת, וגם זה יעלה את הפעם וחמתם, נימוק צדדי, הפעם וחמתם של אומות העולם, של הערבים, של מלחמות, שאין בזה טעם כרגע, שלא תעלו בער, לא תתגרו באומות העולם, קוף י' מסכת כתובות. לא יודע, יש כאלה אנשים, אין לי כוח אליהם. בכל מקרה רבותיי, לכן אולי מה שהתכוון רבי נחמן זה תבוא אלינו לפני ראש השנה, תבוא אליי, אבל מכל הפרסומים הראש השנה שלי והראש השנה שלי, משמע הוא התכוון שדווקא בראש השנה צריך להגיע. אבל יש לנו קושייה על הדברים שלו עצמו, הרי בראש השנה לא אמור להיות שם, ממילא אין שום טעם ללכת לקברות צדיקים, ואולי אמרתי המקום גרים, אולי יש כאן קדושה של המקום, בזכות המקום זה דוחק, ובכלל אנחנו לא יודעים היום להשתתח על קברי צדיקים, ואנחנו גם לא יודעים לייחד, אז גם להתפלל שמה זה עוד דוחק. אז אתם רואים איזה ספקות יש לנו בעצם הסוגיה, כן? אני מדבר איתכם מעין בוחנת של ההלכה והקבלה. אני לא מדבר איתכם עכשיו על כאילו באתי והתגרתי בחסידות חלילה, או התגרתי בדברים של רבי נחמן. יכול להיות שהוא חידוש כמוהו, אין ספק בעולם שהזרת שלו יותר רבה מהמותן שלי, ואין ספק בעולם שהוא קדוש וטהור. ועוד הפעם, אני אפר ואפר תחת כפות רגליו, מבחינת ההלכה אנחנו מדברים, וההלכה קבלית, כי אנחנו מכניסים פה אלמנטים בקבלה, יש מקום לשאלה. טוב, עכשיו עוד שאלה, שזה פלפול גדול בפוסקים, אם מותר לעזוב את ארץ ישראל בשביל ללכת על קברי צדיקים. מותר או אסור? בירכתי?
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מותר או אסור? הרב שדה חמד היה חותם, היה חותם חכם, חיים, חזקיהו ומדיני. ושדה חמד, אסיפה דיני, מערכת ארץ ישראל, אות א', כותב כך. אסור, עוד הפעם, כותב כך. ארץ ישראל אסור לצאת ממנה לחול, מכל מקום, אם רוצה לצאת כדי להשתתח על קברי צדיקים. ואפשר דייק המצווה להשתתח על קברי צדיקים, להגן על נבות השם בעבודת בוראו קודמין. אז היתר שלו היה בתנאי שאתה לא מתבטל מאף מצווה. וזה עוד שאלה, אם אני עכשיו עוזב את אשתי לראש השנה, האם אני מתבטל ממצוות חינוך שאני לא לוקח את הילדים לבית כנסת לשמוע קול שופר? או אני לא מבטל מצוות בדרך של, כל מיני מצוות בדרך של תפילות, אבל אני מאמין שהם מתפללים, כן, אני שופט לכף זכות, זה אין בעיה. אבל אתה לא מבטל, אתה לא מבטל מצוות אחרות של, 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 של דוגמה שמחת החג, אם אין לך איפה לאכול שם. או שאתה מקבל אוכל שהוא לא בדיוק אכיל, בזה יש לי סיפורים גם עד כאן, רק אני בשקט, אני לא מדבר יותר מדי, אני הולך בין הטיפות, אתם מבינים? לא, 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 בין הטיפות, בין הטיפות. אז עכשיו, זה שאלה הראשונה, בסדר? שימו עוד שאלה בצד, עוד שאלה. שוט פרי הארץ חלק ג' יורדיה סימן וב היה מגדול רבני ארץ ישראל בתקופתו, והוא כותב מי שבא לעיר הקודש ירושלים ונעשה תושב ירושלמי, ואחר כך רוצה להשתתח על קברי צדיקים בגליל, מותר. רגע, רגע, אז הוא מתיר רק בגליל, בואו נמשיך לקרוא את הלשון שלו, או רוצה ללך לחוץ לארץ להשגיח על עסקיו, מותר. ואני אומר, למה העסקים הוא הלך לחוץ לארץ ולא אמר עסקים בגליל וקברי צדיקים בחוץ לארץ? כנראה שיש יותר עסקים בחוץ לארץ, אבל אתה רואה שהוא מתיר לצאת גם לחוץ לארץ בשביל עסקים, אז אני פשוט מחליף את זה, וזה נראה לי פשוט שזה הכוונה שלו גם. בין עסקים, בין קברות צדיקים בגליל, בין עסקים, בין קברות צדיקים בחוץ לארץ, בכל מקרה יהיה מותר. וככה ראיתי בפשטות שאוחזים הרבה מאוד אחרונים, שערי תשובה, אור החיים תפקוף סמכת אותך, אם יושב בארץ ישראל ונפשו יבטא להשתתח על קברי צדיקים בחוץ לארץ, מותר ללכת על דעת לחזור. ושוט, אז נדברו, קצת היה סקפטי על כל זה, חלק י' ב' סימן כ"ח, כאן מקום איתי לעורר על מה שהתחילו לנסוע מארץ הקודש לבקר קברות צדיקי העמים, אלבון לארץ ישראל, אלבון לאבות הקדושים, וכל גדולי העולם שתמונים כאן נעלבים, והיה מנהג שדווקא מחוץ לארץ באים לארץ ישראל להשתתח על קברות עתיקים, ולא מארץ ישראל הולכים לחוץ לארץ, וכל שכן שזכינו להסתופף בחצרי בית השם בארץ הקודש וכו'. אבל אחרי שובי ניחמתי, הוא מתחרט על מה שהוא כותב. היות שראיתי בברכי יוסף תקופת המחבט שמותר לצאת מארץ ישראל על קברות צדיקים, לכן לקח את הדברים שהוא כותב בחזרה. הראיה קוק שהבנו אותו לא מזמן בשיעור שלנו, רבי אברהם יצחק הכהן קוק, הוא כותב במשפטי כהן סימן קוף ממזיים להעיר על השדה חמד שהתיר לעזוב את ארץ ישראל. והראיה קוק כותב, נעים מצינו בכלב שהשתתח על קברי אבות, אבל ודאי אין מצווה להשתתח על כל הקברים שנמצאים בעולם כולו, הלא רבו קדושים ותאורים אשר בארץ אמה, שישארו בארץ. ולמה לנהדורי דווקא על קברי חוץ לארץ? עד כאן הוא תמיה, ואני תמיה על התמיה שלו. מה למה להדורי? אני לומד ליקוטי מוהר"ן, אני לומד שיחות הר"ן, אני אוהב אותו, הוא קבור שם. אתה תגיד לי, יש הרבה צדיקים פה בארץ ישראל? אני לא מבין את הסברה הזאת, היא כל כך סברה שאפילו לכתוב אותה, אני לא הייתי, הייתי שוקל. אצלי הסברה הזאת בכלל לא מתיישבת על הלב. ועל זה צריך לתמוע גם על המעיין עומר. מעיין עומר, ספר מדהים, 22 כרכים יש לי, 12 כרכים יש לי בבית, עוד 12 כרכים, זה שאלות ותשובות שכתב הרב יהודה, כל מיני דברים בעל פה, מדהים, כיף מאוד ללמוד את זה, כי אתה סופק את התורה, בהרבה שאלות שאין עכשיו לכתוב עליהם תשובה ביביע עומר, כל מיני שאלות עובות, והתשובות קצרות של משפט, שתי משפטים, שלוש מקסימום ארבע שורות, מעניין מאוד. אז במעיין עומר הוא מביא שאלות ששאלו את הרב עובדיה בעל פה, והוא כתב את הכל. 12 כרכים יצא לו. נונו, חלק י"א, מעיין אומר פרק ה' סימן ל"ב. אישה שאינה מוכנה שבעלה יישא לאומן להיות בראש השנה, האם נחשב שמונעת אותו מדבר מצווה? זו השאלה ששאלו את הרב עובדיה. ענה הרב עובדיה, חס ושלום. וממשיך,
אחר כך הוסיף רבנו, כותב הרב יהודה נקי, אחר כך הוסיף רבנו מוסר ואמר, וכי חסרים תנאים קדושים בארץ ישראל לעזוב משפחות? איזה מצווה יש בזה? עד כאן לשון הרב עובדיה. מה שייך להביא לי עכשיו תנאים קדושים? הרי תנאים קדושים, כבודם במקומם עטרה על ראשנו. אני רוצה ללכת לרבי שאני נמשך אליו. אני נמשך לתורת המערל, הוא קבור בחוץ לארץ. מה אתה אומר לי, לך עכשיו פה לרבנו ארי? רבנו ארי עטרה על ראשי, רבי שמעון עטרה על ראשי, אבל אני רוצה צדיק שאני מחובר להנהגות, להשקפות, לתורה שלו. איך אפשר לתת לי תחליפים שזה בכלל לא שייך התחליפים האלה? וחוץ מזה, מה שהרב עובדיה אמר לעזוב משפחות, זה נקודה למחשבה. זה נקודה למחשבה. אני לא דיברתי כרגע על דברים צדדיים של הנסיעה, תכף אני גם אדבר על זה. אבל לא דיברתי כרגע על דברים צדדיים, אני מדבר על עצם ההלכה היבשה אם מותר לעזוב את ארץ ישראל לחוץ לארץ כדי להשתתח על קברי צדיקים. אז הסברה הזאת היא קצת קשה לי. לא יכול להיות שהרב עובדיה יחמיר במשהו שהוא מעיקר ההלכה מותר. הבאתי את השדה חמד, הבאתי את הרב חידה, וכל אלה שאיתם, כן? אני לא אביא לכם את כל הלשונות פה, כי אין לזה שום טעם. אבל השדה חמד היה רבה של חברון, והרב חידה היה נקרא רב של ארץ ישראל. ירושלים הייתה המקום שלו, וזה שתי רבני ארץ ישראל המובהקים שהתירו איך הוא יבוא ויחמיר. אז צריך לומר שהוא החמיר רק בדין הנהגה, לעזוב משפחות, יש צדיקים פה, אבל מעיקר ההלכה היבשה הוא מודה שמותר לעזוב לקברות צדיקים, חייב להגיד ככה, הוא לא הולך נגד הרב חידה ונגד השדה חמד ועוד עשרות פוסקים שמתירים. ואחר כך מצאתי ספר מעניין שנקרא המכונית והלכותיה. ברוך השם, היום יש לך כל הספרים שאתה רוצה. המכונית והלכותיה, הקורקינט והלכותיו. כל הספרים שאתה רוצה, היום יש על הכל. נו, מה אומר שמה במכונית והלכותי האורחיים עמוד כף זין? שמעו, זה הלשון שלו. פעם שמעתי לאחד ששאל את מרן הראשון לציון הרב עובדיה יוסף זצל, האם יכול לנסוע לרוסיה על מנת להתפלל באיזה קבר של פלוני ולשעות שם בימים נוראים. רק היה חסר לכתוב ברסלב אומן וסידרנו את הכל. הוא אמר, רוסיה, קברות צדיקים, ימים נוראים. יו, והרב השיב, המבלי אין קברים בישראל, לקחתנו למדבר הזה. אז עוד הפעם, על הסברה הזאת אנחנו כבר תמנו. השואל כששמע כך עמד להיפטר לדרכו, והוסיף לו הרב, אם תרגיש התעלות בזה על ידי שתיסה ותתפלל יותר בדבקות, אז תיסה. אז קודם כל מפה אתה רואה שהוא מודה שמעיקר ההלכה זה מותר. אתה רואה שהוא אמר, אם תרגיש יותר דבקות, אז תיסע. מותר לצאת. ואפילו בימים נוראים הוא יתיר. ומה קרה לעוזב משפחות? אז אולי השואל היה רווק. או שהרב בכלל לא חש להיכנס לזה, לסוגיה של עוזב משפחות. נו, שאלה. עוד מצאתי, אם כבר הזכרתי את המעיין, הוא אומר, אז עוד זה משהו, כי אתם אוהבים אש, אני מכיר אתכם, אז עוד, חלק י' ב' פרק ג' סימן קוף קף ח', נשאל הרב עובדיה אם כדאי ללמוד בספר ליקוטי מוהר"ן. והרב השיב, חסר מה ללמוד? לא אני, אל תבואו, בבקשה, מעיין עומר, הוא גר ברחוב כך וכך, תלכו שם. לא תבואו אצלי, חסר מה ללמוד? השואל ביאר למרן, השאלה אדם שכבר לומד, ראוי לו להמשיך ללמוד? השיב הרב, אני לא אומר מה ללמוד או לא ללמוד. אני תמה על התשובה הזאת, קודם כל מה ראית? מה ראית רע בספר הזה או ספק אפילו עלה בלבך על הספר הזה? מאחר שזה ספר קדוש ונורא ואם אתה לומד בו בעומק אתה רואה את ה... אתה רואה שצריך עבודה לשבת על הספר הזה, זה לא מלמעלה, לא קוראים את הספר הזה מלמעלה, וצריך, אז יש המון ביאורים על הספר היום, והספר הוא נפלא ומקסים ועצום, ומלא בחוכמה וידע. למה התשובה הזאת היא? זה שאלה. ויותר אני תמה על הרב עובדיה, כי בשו"ת יביע עומר חלק ו' סימן מ"ד הוא מביא בעצמו את הליקוטי מוהר"ן
בתורה קוף יוד זין, והוא כותב שמה לעניין הרואה קרי ביום הכיפורים, שקנאים פוגעים בו, ואם ישנים שנתו, הוא בעצמו מביא. כמה שמלן, הוא למד. אם הוא למד, מה חסר ללמוד או לא ללמוד? רגע, הרב עובדיה, חסר לך ללמוד? חסר לך ספרים ללמוד? שהלכת ללמוד ליקוטי מוהר"ן? קושייה עצומה. ומה תגיד? רגע, אני אתן לכם לדבר. ומה תגיד? שהוא ראה את זה באיזה ספר, אז הוא כתב? אז הוא היה צריך לכתוב. וכן הובא בספר כך וכך, מזה שהוא סתם, וכך כתב ליקוטי מוהר"ן, כמה שמלנו בעיניים שלא ראה את זה. אז הוא כן למד. אז מה עכשיו אתה תגיד לי? לא. בגלל שהוא הרב הראשי, והוא גמר את כל התורה, אז לא כן יכול ללמוד, אבל חסר ללמוד או לא ללמוד, אחרים שילמדו ילקוט יוסף, אחרים שילמדו הלכות, שולחן ארוך. כל דחוק כאן, באמת דחוק. ולכן לעניות דעתי צריך עיון גדול, כל הסוגיה הזאת. בפשטות אני אומר שאפשר ללמוד ליקוטי מוהר"ן, וזה ספר קדוש ונורא. הרב עובדיה מתיר לצאת, אתם רואים, הבאתי לכם את המכונית והלכותיה, שהוא כתב שאם אתה מתעלה יותר, יש לך דבקות יותר, מותר לך לצאת. אבל זה לא נקרא שאם אשתך מונעת אותך, זה מונעת אותך מדבר מצווה. זה לא נקרא שהיא מונעת אותך מדבר מצווה, אם היא לא מאפשרת לך לטוס לאומן. ככה עולה מכל הסוגיה הזאת. מכאן יש מקום לתמוע על שלושה גדולים. עכשיו, שלושת הגדולים האלה, המחנה המשותף ביניהם, ששלושתם ספרדים, שלושתם עיראקים ושלושתם חיים. שיבדו לחיים טובים וארוכים. עכשיו, אם אני אתחיל איתם, אז אוי לי ואוי לנפשי אלול. ראשי תיבות אלול. אחד כבר נכוויתי ממנו, ובביג טיים, ולכן אני לא אזכיר אותו בכלל, אבל הוא כתב דברים ממש שיש מה לתמוע עליהם, ממש, וזה מהגדולים. ובוודאי, אני לא אוהב לך איזה אחד, אלון אולארצ'יק, שכתב לך איזה משהו. אני מביא לך את הטופ, את הטופ אני מביא לך. והם כתבו דברים, בוא נזכיר רק אחד שאני יודע שהוא לא יהיה קנאי כל כך על מה שהוא כתב. הרב יעקב הלל, ספר לקדושים אשר בארץ הם העמוד מונחת, בוא נקרא את הלשון. בעוונותינו הרבים גם בדורנו אלה, חדשים מקרוב באו חסרי דעת, נסיעות המוניות לקברים בארץ ישראל ובחוץ לארץ, ומשדלים את הבאים לשם בהבטחות נפלאות של מחילת אבון וסליחת אבון וכדומה, ומיום ליום מפקידה לפקידה ממציאים קברים חדשים אשר צעירים ירקדו שם, וכמה תקלות יוצאים מכל זה, וביטול תורה עולה על כולנו. השם יצילנו מהם, מהמונם, ישים חלקנו עם חופשי בית המדרש על התורה ועל העבודה וכו'. אתה רואה שלא ניחה לו כל הסוגיה הזאת של המוניות וקברי צדיקים וחוץ לארץ. בעדינות זה מה שכתב. נזכיר את השני, את השלישי לא נזכיר. את השני, הרב מוצפי, שוט מבשרת ציון, חלק ד' יורד יא סימן ממחת, שם הוא לא דיבר על קברות צדיקים, הוא דיבר על עניין יציאה לחוץ לארץ. נו, מכאן תוכחה מגולה, זה הלשון שלו, כמובן. לאותם אנשים אשר חדשים לבקרים טסים לחוץ לארץ לכל מיני טיולים ונופשים וימסו בארץ חמדה, מכל שכן במועדי ישראל הקדושים, יעני יוצא לחוץ לארץ במועדי, עוזבים מקור מים חיים, לא ידעו ולא יבינו שהדבר אסור על פי ההלכה, אף על פי שדעתם לחזור. מאיפה הוא מביא את זה? אבנו הידיעה. מה אסור על פי ההלכה? מה עם אסדי חמד? מה עם הרב חידה? מה עם עשרות תשובות שיש לי מהראשונים ועד האחרונים שכולם מתירים לעזוב את ארץ ישראל בשביל לחזור? כולם, ויש לי גם שולחן ארוך סימן רשמם חטא, וכתבתי על זה תשובה בשוט חלק א' ביורדיה. טוב, נו, זה מה שהוא כתב. בקיצור, יש לעיין. חוץ מזה, שוט שבט הלוי, הרב אוזנר, בסימן קופה עם ג' בחלק א', כותב שמותר לעזוב את ארץ ישראל בשביל לראות פלאי תבל. אדם רוצה לראות את מגדל פיזה באיטליה או את הפרמידות במצרים, הוא כותב שמותר, וזה הרב אוזנר, והוא היה גדול הפוסקים. נו, אתה מבין? זה חמור מאוד, אז בוא. השלישי, שלא נזכיר את השם שלו ולא נזכיר את הספר שלו, אבל נזכיר מה הוא כתב, שהוא יותר תמוע מכולם. זה הלשון שלו, בספר שלו. אין לרדת מארץ עם מטרתו רק כדי להשתתח על קברי אבותיו. אף באופן שחוזר מיד לארץ ישראל. איך קברי אבותיו אסור? מה? מה? איך זה יכול להיות שהוא אסר להשתתח על קברי אבותיו? אז תמדתי עליו באיזה שיעור, ותאמינו לי, אכלתי סתירה גדולה מאוד, מאוד, בכל מיני הזדמנויות אחרות, אני לא רוצה לדבר יותר מדי, ונכוויתי יפה מאוד, עד שאני כבר נכווה בפושרים, נזהר בחמין, כל שכן נכווה בחמין, שנזהר בנער דינור. אז אני נזהר מאוד,
ואז התלמידים שלו השתנקרו והלכו להגיד לו שהרב מאיר אליהו חולק עליו. אתה מבין איזה אנשים שלא שימשו תורה, ועליהם נאמר מימינים ולמלשינים אל תהיה תקווה, ואני ספק ספקם יעלה בגורלם כשהשם יעמיד אותם בדין, שהם הולכים ומסכסכים ריב מדון ומריבה בין רבנים. במקום להיות שכל ישר, מה אני באתי בשביל הכבוד שלי? אני בא להראות שכל ישר, לא תגורו מפני איש, תגידו את ההלכה כמו שהיא, כדי שאנשים ידעו מה ההלכה. אחר כך אני אומר את ההלכה ולא מזכיר אותם, אז מה אם אומרים לי אתה רועש? הנה הוא אומר שמותר, איך אמרת בשיעור שאסור? לכן בשיעורים אני מזכיר את אלה שכותבים הפוך כדי להראות לכם שלא נעלמה מעיני. והם הלכו וחרחרו מדון נגדי, נגד אותו רב, ומאז הוא עשה אותי אויב שלו ושם על ה-X וכו'. ואז הוא אמר, הם חזרו אליי, כן אותם שואלים, וחזרו אליי ואמרו לי שהרב מתיר לצאת לחוץ לארץ לקברי צדיקים, רק לקברי אבותיו הוא לא מתיר. ואני אומר עדיף השתיקה מאשר סברה כזאת. איך יכול להיות שקבר של סתם צדיק יותר גדול מקבר של אבא שלו, שאבא שלו מכבדו בחייו, מכבדו במותו ובמותו יותר מבחייו? אדם חייב בקבר של אבותיו. אם לראות פילה תבל, יתיר הרב אוזנר, סתם טיול במגדל פיזה, למרות שאני מסופק עם מגדל פיזה ופירמידות ופילה תבל, זה יותר פילאי בני האדם שהשם נתן להם כוח. אולי פילה תבל זה המפלים, המפלי הניאגרה, או שווייץ, ערים, ניו זילנד, יערות, נונו. אבל את זה מותר הרב אוזנר. אז קבר של אבא שלו, הוא קבור באירופה, אתה לא מרתיר לו לצאת? תמוע ביותר הדבר הזה, לא יודע, אני אין לי מה להגיד כי אם תמוע. אחר כך ראיתי את השוט עטרת פס של הרב פנחס זביחי, שהוא אחד מהגדולי הגאונים, ועוד הפעם אני תמה איך הוא לא מפורסם יותר, כי מהתשובות שלו אתה רואה איזה גאון הוא. בחלק א' כך א' אורח חיים סימן י' נשאל אם מותר לצאת לקבר של הרב יעקב אבוחצירא במצרים, והוא כותב בדנור, הוא אומר כך, המסקנה, נוסעים למצרים לעלות לציונו הקדוש של האדמו"ר הגאון רבי יעקב אבוחצירא זיה, יש להם על מה שיסמוכו. אני אומר בוודאי, כל שכן שזה מילתא דרבנן. מה הפחד אם הוא יוצא מארץ ישראל? מה האיסור? זה לא מדאורייתא, לא כתוב בתורה אל תצאו מארץ ישראל. זה רק מדרבנן, מה הטעם? שמא ילמד ממעשיהם, שמא ישתקע, כל כך היתרים רחוקים, וזה מילתא דרבנן, ויש משהו על הכף יותר חזק. למה לא להתיר את זה? אני לא מבין מה החומרות המיותרות האלה, שגם בשו"ת תשובות והנהגות חלק ג' סימן סמך א', הוא נשאל על קברי צדיקים בחוץ לארץ, והוא כותב שאם מרגיש התעוררות, הרי זה ירידה, כי בוודאי אתה יורד מהארץ, אתה הולך, זה ירידה לצורך עלייה, אתה מתפלל שם יותר בדבקות, אז אין בעיה, מה יש בזה? מותר. רבותיי, כל מה שהתרתי עד עכשיו היה בהלכה היבשה אם מותר לעזוב את ארץ ישראל או לא, לאומן, לראש השנה, אני חושב בהחלט הגמור שמותר. וכל מי שכותב הפך זה, עליו חובת הראייה, ולהביא לי פוסקים שהחמירו וטעמים, וטרם ראיתי כזאת. לא ראיתי כזאת. רק מה, יש דברים שכרוכים בטיסה ובנסיעה ובמסע הזה לאומן, שצריך לתת עליו הרבה מאוד את הדעת. אחד, ביטול תורה, נו, אז לומדים בדרך, תוך כדי, אני לא נסעתי, טסתי לאומן, עוד לא זכיתי, אבל אני בטוח שיש כאלה פותחים שמה ולומדים בדרכים. נו, ביטול תפילה, אם זה יהיה בלי כוונה, מי החזנים שעולים שמה, שלא יעלו לך כל מיני חזנים, נו, זה תוקע בשופר, אוכל בראש השנה, ואני שמעתי על דברים שלא כדאי, שתיקה יפה להם, איזה אוכל, נו נו, בסדר? את תלית על כולנה, זה הפריצות החוגגת שמה ברוסיה, רבותיי. עכשיו, לא רק הפריצות בדרך לשם, הפריצות שם. אתה לא מדבר על ישמעאליות, על נסרין ופטמה מג'נין ורפיח. אתה מדבר על יאנה ואולגה. רוסיות, אוקראיניות, מחכות לו בגן סופיה. מה חשבת? זה אגר בגר בקליפה, מי יכול לעמוד בזה? והם עניות, בפחית בירה אתה קונה לה, אתה קונה אותה, בפחית בירה, יא צביה לובלו, יא צביה לובלו פרוסקה, הפנמייף. נו, עכשיו יש בעלי תשובה שרק עכשיו חזרו בתשובה, ותשים לאומן, בסדר, אני, עוד פעם, אני לא נגד, אני לא נגד, אני רק חושב ביחד איתכם. עכשיו הם חזרו בתשובה, עוד לא שומרים את הברית כמו שצריך, בקל הם נופלים, בקל,
בקל, אין יראת שמיים חזקה. כל שכן מה ששמעתי, מה ששמעתי שהולך שם בגן סופיה. מה ששמעתי, עם הפאות ועם הזה והשתיקה יפה. והוא מחכה לראש השנה רק כדי לנסוע שם, והוא קונה שישייה של בירות, שישייה. רבותיי, דברים מאוד מאוד חמורים הולכים שם, מאוד חמורים. ומי שיגיד לכם הפך זה, הוא לא יודע אפילו מה הוא סך. הוא לא יודע מה הוא סך. יש את הקדושים ואת התיאורים שהולכים לקבר של הרבי ויושבים ובוכים כל היום, וזה נראה לי רובם המכריע. רובם המכריע ככה, של קדושים ותיאורים שיושבים ובוכים ומתפללים ודבקים בבורא בזכות הצדיק שהתפלל עליהם בראש השנה. אין לי ספק שזה רובם המכריע. אבל אי אפשר להתעלם מהמיעוט שהולך ואוסף לעצמו עוד אבונות. אז אם נרצה להוציא את הקבר של רבי נחמן באור חיובי, כי זה מה שאני מנסה לעשות בשיעור, לא באור שלילי, אני מנסה באור חיובי, אז נגיד שהצדיק כל כך קדוש שמסביב יש קליפה, שהקליפה היא של זנות ושל רוסיות ושל אוקראיניות, ומי שצדיק עובר את הקליפה ונכנס לתוך הרבי, ומי שלא, יש עליו סיגים, נופל אצל הרוסיות בגן סופיה. נגיד, זה יפה לסדר, אני חושב שזה גם אמת, מסביב רשעים מתהלכון, מסביב לקדושה יש קליפה. בסדר, נוציא את זה ככה, אבל קושיה, זה קושיה עצומה, צריך לתת עליה את הדעת. אני לא רבי של ברסלב, אבל הרבנים של ברסלב צריכים להתאגד ולראות איך מטפלים בסוגיה. איך מטפלים בזה? לא נוסעים עד שלא בא שם רב פלוני. אני שמעתי שאיזה רב פלוני בא לשם לפני ראש השנה וסילק את כל הרוסיות מגן סופיה. זה מה שאני שמעתי. אבל כן, יחזרו ומה? יעמיד שמה שומרים? נותן לחתול לשמור על החלב. לא! היא באה אליך, אומרת לך יד שפוט שפודה. אתה יכול לעמוד בזה, מה אתה לא יכול, אני אומר לכם, זה ניסיונות, גדולי ישראל כמעט נפלו בעריות, על מה אתה מדבר, אל אפוטרופוס לעריות, כתובות י' ג', רבי עקיבא כמעט נפל, רבי טרפון כמעט נפל, רב אמרם כמעט נפל, רבי מאיר כמעט נפל, זה גמרות מפורשות בקידושין פי פי א' פי ב', מה אתה יכול להעמיד, את מי תעמיד, מה תעשה, הרי רבותיי, יש בזה הרבה שאלות, ולכן אם אני הייתי רב של ברסלב, אני הייתי מכנס את כל הראשים, את כל הרבנים, וחושבים מה עושים. מה עושים כדי שזה לא יקרה? מה עושים כדי שבאמת הדברים ייצאו באופן טוב? ולא תקבל שם איזה אוכל מקולקל אחרי שכולם עליך ובקושי ישנת ויגיד לך לא. אתה רואה, אין לך זכות שהצדיק לא קרא לך. אין לך זכות, אז הצדיק לא קורא לך, אתה צריך לסבול כדי להגיע לצדיק. אני מלא בפתגמים, וברוך השם גם אני יודע להוציא דברים לכאן ולכאן, אבל צריך את הדעת אם יש לך כאן עונג יום טוב, אם יש לך כאן שמחת החג, אם יש לך כאן אווירה של חג, מה עם המשפחה שעזבת, אם חינכת אותם לשופר, אם היית בבית, יכולת יותר להשפיע על הילדים שיראו מה זה אבא, יש מה להתת את הדעת. ואת עלית על כולן, חילול השם, חילול השם. אתם יודעים איך נראים המטוסים אחרי שהם יוצאים מהם? מה, אתם יודעים איזה חילול השם הולך שם? בשדה תעופה, עם הדחיפות, עם האנשים שבאים אחרי זה הגויים ומצלמים את זה ומפרסמים באינטרנט איך נראים המטוסים אחר כך? אני לא מדבר על כאלה שעוד מקבצים כדי תתן לי קצת כסף לחזור הביתה, אין לי, עשיתי כרטיס כיוון אחד ואין לי כסף. וזה גם קושיה. צריך לתת לדעת מאיפה הכסף לטיסה? מאיפה הכסף? מה? אם אין לך מה לאכול, או לילדים אין מה לאכול, איך אתה מוציא את הכסף על טיסה? ואם תגיד לי שזה מהמעשרות שלך, כל הפוסקים כתבו שאי אפשר להוציא כסף מעשר לקברות צדיקים. רבי שלמה לניאדו, עליו השלום, יש לו ספר נקרא בדינו של שלמה. היה גאון ישראל בתקופתו. מי לא בא לבקש ממנו שאלות? וביורד אף סימן א', הוא כותב מפורש שאי אפשר להוציא מכספי מעשר לטיסה לחוץ לארץ. אין. כך כותב גם בספר דיני ממונות, חלק א', שער י' ב', פרק ד', ויש עוד פוסקים על זה. כשכתבתי תשובה על מעשרות, כתבתי שם את הסוגיה הזו. יש כללו של דבר, רבותיי, חילול השם, התלית על כונן הפיבב בדף פיבב במסכת יומה, הגמרא אומרת שמה, זה לא מתחפר עד המיטה. אתה דוחף, הגויים מסתכלים, אתה משאיר מטוס שאחריך כאילו עבר רעידת אדמה, ואחר כך אתה יוצא בחוץ, או מסתכלים על זה הגויים, מה יגידו? מה יענו? רק עם חכם בנבון הגוי הגדול הזה? זה חילול השם, זה חמור מאוד.
אני בדחילו ורחימו מדבר, כי אני לא רוצה חס ושלום לעורר הפעם וחמתם של אף אחד. אדרבה, לא הייתי באומן, ובעזרת השם השם יזכה אותי להיות באומן ולהתפלל על הקבר של הצדיק. אני מקווה שאני אשיג מטוס שאנחית אותי ליד הקבר, שאני לא אצטרך לעבור דרך גן סופיה. אבל כשאני אהיה שם קרוב, רבותיי, צריך לתאר את הגן. כן, יש מקומות שאין להם תקנה עד יבוא משיח צדקנו. אז רבותיי, יש דברים חמורים ביותר מה שמתרחש מתחת לשמש. אז להגיד לכם באופן גורף, אל תיסעו. מי אני? מה? אני רוצה להתעסק עם רבי נחמן? חס ושלום. להגיד לכם באופן גורף, תיסעו. מה, תיסעו איפה כל הסוגיות שדיברנו? לכן צריך לתת את הדעת, כל אחד יעשה לו רב. והתיישב בסוגיות איך זה הולך להיות. יש לי, בהמתחתי יש המון עדויות על אנשים שהיו וסיפרו לי מה הולך ומה קורה. רק מה, אני מאוד מנסה ללכת בין הטיפות. אתם רואים שכל השיעור אני רמז וזורק בחזרה, רמז וחוזר, מגלה טפח ומכסה 2,000 אמה. כי אני לא יכול לדבר יותר מזה. אבל אתם חכמים ואתם מבינים לבד שיש דברים בגו, צריך שאלה. רק מה, אם הרבי שלך אמר לך לא לטוס, זה לא נותן לך שום לגיטימציה בעולם לדבר על מי שכן טס. אוי ואבוי להוציא לשון הרע, לעז, רכילות, הוצאה דיבה, לבי מדאורייטה, מחלוקת, הלבנת פנים, ועוד כמה לבים על מה שמעיקר ההלכה מותר לי לטוס, גם בראש השנה לצאת לקבר באומן. מותר. אז מי יתיר לך לטוס ולצאת באופן גורף? משוגעים, מג'נונים, מי יתיר להם? מותר. מה אתה רוצה? מותר. הבאתי לכם הלכות שמותר. אני כל השיעורים מזכיר מקורות כדי שתפתחו ותראו שמה שאני אומר אמת. אני לא ממציא כלום מדע. לא הבאתי את הדברים מכיסי ולא ממוחי. אבל מצד שני, כבר יש כאן לא שאלה של הלכה, כי מצד ההלכה מותר, יש כאן שאלה של הנהגה, של השקפה. האם זה ראוי או לא ראוי, האם ראוי לחוש לכל הדברים שיש בדרך או לא. ולכן כאן כל אחד יעשה, עשה לך רב יסתלק מהספק, אבל אם הרב שלי נטל להחמיר, זה לא נותן לי שום לגיטימציה בעולם ללכת ולדבר על מי שמקל. וחס ושלום להוציא לשון הרע ולעז והוצאה דיבה והלבנת פנים ולאבי מדאורייתא ומדרבנן על ימין ועל שמאל נגד חסידות שלמה, אנשים שמתוכם יש גם חכמים שיושבים ולומדים תורה ושוקדים. זה שיש לך מיעוט רואה שעושה לפעמים ריקודים ושיגעונות, זה לא אומר שכולם ככה. ולכן גם הרבנים שלהם, אני יודע מקרוב שהרבנים שלהם, יש כאלה מהם שאומרים להם אל תטוסו. השנה אתה לא צריך לטוס, הרבי נחמן מוכה לך השנה, אז אתה לא צריך לטוס. נו, זה שאלה. עכשיו, לגבי ההבטחה רבנו מציל מגיהנם, עוד סוגיה. יש איזה מישהו שפרסם קונטרס על ברסלב וכתב שם שזה בושה וחרפה שהרב מבטיח להם שהוא יציל אותם מגיהנם ויאחוז אותם מהפאות, אפילו לא עשו תשובה ירים אותם מהפאות מגיהנם. ואני כתבתי בשו"ת שלי מרכבות ארגמן בחלק ד', חשן משפט סימן ממתת, תשובה שלמה נגד הקונטרסט שלו, וצידעתי דווקא בעד ברסלב ובעד המוטיבים שעוברים בחסידות הזאת, והבאתי להם מקור פנים בבית אב מדברי רבותינו הראשונים, ורבי נחמן לא חידש כלום, הוא רק חיזק את מה שכבר היה ידוע על הראשונים, והבאתי מקורות מהזוהר, תשובה של 25 דפים בערך, ושם הערכתי בזה, באמת שמתי אותה בסוף הספר, שיהיה כאין קונטרס על הסוגיה הזאת, והבאתי שאני לא מצאתי את זה בליקוטי מוהר"ן, את ההבטחה הזאת של הפאות, אבל חיפשתי בשיחות הר"ן, באות רואה חסד שתי עדים כשרים על זה, כשהסתלק, וכשהסתלק, ויבואו על קברו, ויתנו פרוטה לצדקה, ויאמרו אלו 10 קפיטל, אני התיקון הכללי, תהילים הנרשמים אצלנו בשביל תיקון למקרה לילה, אז יניח רבנו עצמו לאורך ולרוחב, ובוודאי יושיע לאדם זה, ואמר שבהפאות יוציא אותו מהגהינם, אפילו אם יהיה אותו אדם, איך שיהיה, אפילו עבר מה שעבר, רק מעתה יקבל על עצמו שלא ישוב לאיוולתו חס ושלום. עד כאן. קודם כל, אתה רואה מכאן שכתוב שדווקא אם הוא חוזר בתשובה, לא כתוב בלי תשובה. עכשיו, הסוגיה הזאת שהוא מציל מגיהנם היא סוגיה עמומה. מה זה מוציא מגיהנם? אפילו עבר מה שעבר, איך זה הולך?
אז תמיד אנחנו מחפשים בית אב בדברי רבותינו לראות אם בכלל חידוש כזה קיים. זה קיים. תתבע עמוד בית מסכת חגיגה מספרת הגמרא על רבי מאיר שכשהוא נפטר הכניס את אלישע אחר לגיהנם ויצא עשן מקברו. ורבי יוחנן כשנפטר אמר, לפני שנפטר אמר גוברא אלה מקלה אלה רבה, מה זה גבורה לשרוף את הרב שלו, מתי אמות ואחבה עשן מקברו. לא כמו רבי מאיר אמר מתי אמות ועלה עשן מקברו. אז רבי מאיר הכניס את אלישע אחר לגיהנם. אני לא יודע, אולי אלישע היה בכף הקלע כי זה מקום ממוצע, אבל אני לא יודע. יכול להיות שהוא היה כי הוא כפר בעיקר, ואולי זה היה סתם חדר המתנה, אני לא בדיוק סגור על איפה אלישע היה עד שבא רבי מאיר. אבל בא רבי מאיר הכניס אותו לגיהנם כאות ורמז לזה על העשן מקברו. אמר רבי יוחנן, עשן שאנחנו רואים מורים על כך שאחר בגיהנם, מתי ימות ואני מפסיק עשן מקברו, מת רבי יוחנן, נכנס לגיהנם, הוציא את רבי מאיר משמה, את אלישע בן אבויה, הוציא אותו משם ופסק העשן. פתח הוא סבדנה ואמר אפילו שומר גיהנם לא עמד בפניך רבנו. נו, תוספות ציינו שם בדף תתווה ועמוד א' לירושלמי, אמר לו רבי מאיר רבך אביש, אמרו לרבי מאיר הרב שלך חזר בשאלה, אביש, הלך ניסה להחזיר אותו בתשובה, עד שבסוף כתוב שמע שהתחיל לבכות, ומת אלישע בן אבויה. עמד רבי מאיר ואמר דומה עליי שרבי מתוך תשובה נפטר, יש רגליים לדבר שהוא בכה מת מבכי, בכי של מרמור, בכי של חרטה, ומי אמר לך שזה לא בכי של פחד ואימה שרואה עכשיו את מלאך המוות? מי אמר לך רבי מאיר שזה לא בכי של בהלה שהוא רואה את ההיכלות בגיהנם, כי אדם לפני שנפטר רואה את מקומו, כמו שהוכחתי והערכתי בשיעורים ובכתובים? מי אמר לך? האמנו רבי מאיר שיודע להבחין בין בכי לבכי, בין אימה לאימה, בין רטט לרטט. הוא בכה מתוך תשובה, הוא בכה מתוך חרטה, ורבי מאיר זיהה את זה ואמר דומה עליי שרבי מתוך תשובה נפטר. אז קודם כל מכאן פשיטה שרק על ידי תשובה אפשר להרים אותו מגיהנם, בלי תשובה אי אפשר להרים אף אחד מגיהנם. זה פשוט. שאלה אם מכאן אפשר להביא ראיה לרבי נחמן שאמר שהוא יציל מגיהנם. לדידי ודאי שלא, ודאי שלא. לא בגלל שאני אומר שרבי יוחנן הוא תנה ורב נחמן, רבי נחמן הוא לא תנה. בסדר? נו, נגיד דור דור ודרשיו, דור דור וחזניו, דף חפי ראש השנה, נגיד. אני לא בא להגיד מי גדול ממי, זה דורות אחרים, זה זמנים אחרים. אלא בגלל שכל הטעם שרבי יוחנן יכול היה לעשות את זה, זה בגלל שהוא היה בדרך לגן עדן. ולפני שצדיק מגיע לגן עדן הוא עובר בגיהנם, אז על הדרך הוא לקח את אלישע אחר איתו. אבל אדם שנמצא בגן עדן, עשרות עדן להרים אותו מהפאות, מאי חיטיתי? מאיפה ראיה לזה? אני לא זוכר שום מקור בגמרות, בזוהר, במדרשים, בספרים, שיש ראיה לצדיק שעוזב את מקומו בגן עדן להיכנס להציל אחרים בגיהנם. שאלה, מה תגיד אברהם אבינו? ידעתי שאתה תשאל את זה. בדף יוטט במסכת עירובין, הגמרא אומרת אברהם אבינו יושב בפתחה של גיהנם. זה אברהם שהוא קודם כל הוא לא נכנס לגיהנם, הוא בפתחה של גיהנם. וגם זה שאלה, אז מה אברהם אף פעם לא בגן עדן? תל מי, אברהם לא בגן עדן אף פעם? הוא תמיד יושב בגיהנם? מה, עשו לו שם איזה חדרון, שם גימל, עם מזגן? מה אתה חושב? אברהם לא בגן עדן? אלא מאי? כותב המערכו מפורש שזה בחינות תחתונות של אברהם שהשאיר למטה והוא התעלה למעלה. ואותן בחינות תחתונות שהוא השאיר למטה, אדם זוכה לנפש, זוכה לרוח, זוכה לנשמה, זוכה לנשמה דאצילות, זוכה לחיה, זוכה ליחידה. הוא עלה למעלה, הבחינות התחתונות נשארו למטה ואברהם נשאר למעלה. אלה הבחינות שאתה זוכה בעיבורים, בעיבורי נשמה. אלה הבחינות שאתה זוכה בקברות צדיקים. את הבחינות שהוא משאיר למטה. אז הוא נשאר שמה. נו, אז מה תענה על זה? קושיה, מה כן ראיתי על אליהו הנביא שכן נכנס לגיהנם להוציא אנשים? וזה מדיע ברכי יוסף אור החיים סימן תפרש א', כן הנה אליהו הנביא נכנס להוציא אנשים מגיהנם, מובא בברכי יוסף, ויש לי גם זה עוד ראיות, אני פשוט אין לי זמן. אתה רואה שכן, אליהו הנביא נכנס רק, וכך כותב גם הברכי יוסף, מי שנסתיים דינו באותו שבוע אחרי שהוא נצלט בטן גב על האבונות שלו, ואותו שבוע זה הזמן שלו לצאת לחופשי, חופשש,
אז אליהו נכנס להוציא אותו מגיהנם, קיבל אישור מהקדוש ברוך הוא, כי הוא מלאך הברית, באופן ששמר את הברית אותו אחד. אבל סתם צדיק שנמצא בגן עדן, עכשיו היום הזה, שלא יבוא, פלוני ברסלב נפטר, ונכנס עכשיו לגיהנם. נו, באים לרבי נחמן בגן עדן, אומרים לו, בוא תשמע, חסיד ברסלב נפטר בגיהנם, בוא תרים אותו מהפאות. אני שואל אתכם, איפה ראיה יש לזה בחזל? איפה ראיה יש לזה ברבותינו? אני זוכר שתי מקורות שצדיקים עוזבים את גן עדן. לבוא לעולם הזה, לא לגיהנם. לבוא לעולם הזה. מקור ראשון זה כדי לקבל את פניו כשהוא נפטר. אם למדת את תורתו, הוא בא לקבל את פניך. ומקור שני, להשתתף בשמחה. הבאתי את הזוהר, רשיות ת' עמוד ב', זוהר פרשת פנחס, עשינו על זה שיעור, כתבתי על זה תשובה בשו"ת שלי בחלק ז', התשובה הראשונה באבן העזר, האם צדיקים מגיעים לשמחות או לא, יש עניין להזמין או לא להזמין, אלה שתי המקורות היחידים שאנחנו מוצאים, שכן עוזבים את גן עדן לבוא לעולם הזה, אבל עוזבים את גן עדן לבוא לגיהנם ולהוציא משם האנשים, יש את אברהם בפתח של גיהנם, יש את אליהו שדווקא מי שהוא סיים את העונש באותו שבוע מותר לו להרים, אבל סתם יבוא ירים אותו? אז מה צריך לתרץ? שרבי נחמן הבטיח שהוא ירים אותו מהפאות בשבוע שיצא לו. במקום שתקבל את אליהו הנביא, אתה מקבל את רבי נחמן מברסלב. ואני בטוח שהחסידים שלו היו רוצים את זה, את הדיל הזה. אז אין בעיה, אז הצדיק, מה שהוא הבטיח, זה לא, אם זה נכון מה שאני אומר, כן, מסברה והבנה עמוקה וישרה של הדברים לאשורם, אבל אם זה נכון, אז זה לא כזאת הצלה גדולה. אליהו הנביא או רבי נחמן מברסלב, אם זה נכון, כן, אני מביא סברות, אם זה נכון, מה אתה אומר? בשוט מעיין אומר, לא, מה, אתה מבין מה אתה אומר? מה ממקומו הוא יפעל? ממקומו יפן ברחמים, מה אתה? כן, כן, זה בברכי יוסף. אני שומע מה אתה אומר, נראה לי דחוק קצת. אלא אם כן תביא לי ראיה שיש דבר כזה. אם תביא לי ראיה מכל הספרים שיש ראיה שמישהו מגן עדן יכול לסייע למישהו שנמצא בגיהנם על ידי תפילה, איחוד, whatever it is, אז יש לי בית אב לזה, אז אני קונה. אבל סתם ככה זה קצת קושיה. רבותיי, שוט מעיין עומר של הרב יהודה נקי שדיברנו מקודם. אני יודע שאתם שמחים ובא לכם לשמוע מה הולך שמה, כי תמיד רוצים לדעת מה אמר הרב עובדיה. חלק יהודה א' עמוד רש צדיק ב', אמרו לו למרן הרב עובדיה שרבי נחמן הבטיח שכל מי שיבוא לקברו ויאמר 10 פרקי תהילים יתפוס אותו מפאותיו ויוציאו מגיהנם. מה הרב אומר על זה? אמר, כאן בעולם הזה שלא יודע מה זה גן עדן גיהנם, יכול לומר כן, אבל שם בטח לא יגיד דבר כזה. זה מה שהרב עובדיה אמר. בטח הסדרי ברסלב יגידו, מה הוא כן, הרבי נחמן כן יודע מה הולך בגן עדן, כן יודע מה הולך בגיהנם. הרי רבי יהודה פתיה אמר לבת שלו לולו, הוא אמר לה, אני מכיר את כל שבילי גן עדן וגיהנם, כמו שאני מכיר את רחובותיה ומבואותיה של בגדד עירנו. אז אם רבי יהודה פתיה, שהיה לפני סך הכל 100 שנה, כל שכן רבי נחמן, מן הסתם ידע מה קורה. אבל הרב עובדיה כותב ששם בטח לא יכול לומר דבר כזה. אז הרב יהודה נקי רצה להביא סיוע או אך דומה להבטחה של רבי נחמן, ולדעתי לא דומה בכלל, אבל זה מה שהוא הביא, בואו נביא לכם את הדברים. מפורסם מהמהר"ל צינץ, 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 לא יודע, אין לי ניקוד, מחבר הספרים, הילד האבים, ברכת השיר גדולת יונתן, שכתב בצבעתו ונחקק על מצבתו בלשון הזו, מי שישתדל בהדפסת ספריי, אני אהיה לו למליץ אם יהיה לי זכות. זה לא כל כך דומה לדידן, כי הוא לא הבטיח להוציא אותו מגיהנם, הוא רק הבטיח שהוא יהיה לו למליץ. וכשתלמידו הקרוב רבי מנחם מנדל מרדין ז"ל הביע תמיהתו מול רבו, מניין הבטחה כזאת גורפת? ענה לו רבו, סוחר לא תולה שלט על חנותו אם אין לו מה למכור.
אם אמר דבר כזה, תאמין לו שיש לו מה למכור. ככה מצינו ברבי אליעזר מפאפו, מה הוא כותב? איזה ספר? פלא יועץ ואורות אילים, והוא הבטיח שמי שילמד מהספרים שלו וידרוש אותם ברבים, בואו נקרא לכם את הלשון, אם אזכה לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו, השלם במיטבה לכל מנדלמן למטילה מיני הנאה. כל מי שיגיע לי ממנו הנאה, אני משלם במיטב, ככה הוא אומר. אבל לא דיברנו על גיהנם, לא דיברנו על הצלה. דומה לזה בצבעה של מרן הרב שח עליו השלום, הבעל אבי עזרי מבני ברק, ראש ישיבת פונוביץ', שהוא כתב בלשון הזו. וכן אני מבקש, זה בצבעה שלו, וגם חקוק על המצבה שלו בבני ברק, מי שהיה שמה. וכן אני מבקש מכל אלו התלמידים היודעים שקיבלו תועלת ממני, שיעשו חסד עמדי וילמדו בעד עילוי נשמתי, אפילו משנה אחת או מחשבה אחת של מוסר. והיה זה שכרי, כי גם אני מסרתי את נפשי להצלחתכם בלימוד, ואם יהיה בידי לעשות ולהמליץ לטובתכם, אעשה בלא נדר. אז קודם כל אין פה הבטחה, רק אם יהיה בידי, גם האחרים כתבו אם יהיה בידי. אף אחד לא הבטיח פה. ובית, הוא אמר לתלמידים שקיבלו ממני תועלת, אולי זה דווקא לתלמידים שלו. מי אמר שהוא יעשה את זה לכולם? מן הסתם אולי לכולם. כן, זה על מצבת מהוארש. אני חושב הוא באבניאל, אני לא יודע, באבניאל. מי שיסיים את התהילים על קברו, הוא יתפלל עליו לזיווג הגון. אז איך? הבטחות? אז הוא יתפלל, אם יענה או לא יענה, אז כנראה שיש סיפורים שכן אינה, לא יודע, לא משננו עכשיו, זה לא העניין. מכאן רצה הרב יהודה נקי, עוד עושים משלי, אבל להביא ראיה שכן יש אח ורע מגיינה מהפאות, וכאן בכלל לא דיברנו על זה, דיברנו ממקומו הוא יפן ברחמיו, יתפלל עליך שיהיה לך ברכה והצלחה, אבל לא שהוא יציל אותו מגיינה, ולכן ההבטחה הזאת היא, היא ייחודית, היא מיוחדת והיא יחידית רק לרבי נחמן. לא מצאתי עד היום, וברוך השם אני תמיד שמח לשמוע ראיות, ואל תביאו לי ראיות בעל פה, כי אני לא זוכר אחרי השיעור שאתם באים אליי בהמוניכם לפלפל איתי. תכתבו לי באותיות גדולות בשחור, לא אותיות קטנות בעת אדום, אני לא קורא את זה. אני לא יכול, זה מוציא לי את העיניים. בגדול, איפה מצינו ראיה שיש דבר כזה שצדיק יכול להיכנס לגיהנם אחרי עשרות שנים שהוא בגן עדן להציל? וגם אם תגיד לי שזה הבחינות התחתונות של רבי נחמן, כמו שדיברנו על התחתונות של אברהם אבינו, זה עדיין צריך ראיה, כי אברהם יש לו ייחודיות בזה שהוא קיבל לשבת על פתחה של גיהנם ולא להיכנס לגיהנם ממש, ולכן זה קושייה עצומה. יותר מטמיעה, אני לא יודע אם רבי נחמן אמר או התלמידים או תלמידי תלמידיו, לא יודע, שאם ילד עד גיל 5 יביאו אותו לקבר שלו, מובטח שהוא לא יפגום את בריתו לעולם. הבטחות כל כך כבירות ועצומות שצריך עוד הפעם להביא ראיות, להביא ראיות. אז אולי אין ראיות. רבנו זה הראיה. רבנו זה הראיה. רבנו זה הראיה שבראש השנה הוא כן נמצא על הקבר, ורבנו זה הראיה שהוא ימשוך מפאות מגיהנם. ורבנו זה הראיה שהוא גם ישמור על הילד עד גיל 5 שבא לקברו שלא יפגום את הברית. רבנו זה הראיה לכל זה, אבל זה כל כך לא דרך כבושה שהלכו באבותינו מעולם. תמיד אנחנו מחפשים דוגמאות וראיות ואחים ובית אב מהפוסקים, מהזוהר, מהמדרשים, מהבבלי, מהירושלמי. אי אפשר לבוא עם דברים מחודשים בלי להביא ראיות. אז אני אוהב את ברסלב, ובעזרת השם, השם יזכה אותי להגיע לאומן איזה יום ולהשתתח על הקבר. אני לא יודע אם אפשר להשתתח לגמרי, וגם את הייחודים אני לא יודע, אבל צריך לעשות את זה במחשבה, בהבנה, בהכרה, בעקב בצד אגודל, בדעת תורה, וירתון שהרב הקדוש רבי נחמן מברסלב יתפלל על כל עם ישראל בקדושה וטהרה, שיהיה לנו שנה טובה ומתוקה. חזק וברוך. מי עוד?